שלום, אני יעל, אני כאן יושבת בסיום 5 ימים מדהימים, מסע מופלא עם אורה, שהוא נקרא ריטריט, אבל בשבילי הוא מסע, שעברתי בו ריפוי, עברתי בו שינוי משמעותי, הוא הגיע בול בזמן שאני צריכה, לקחתי 5 ימים רק לעצמי, פגשתי פה נשים מופלאות וחיבור מדהים, אורה עם הכלים המדהימים שלה, הצליחה להעביר אותי באמת מסע משמעותי, אבל עם שמחה. זה לא היה רק מסע של לפרק דברים, וגם בכיתי וגם זה, אבל הכל היה עם שמחה, עם צחוק, עם הנאה, עם אהבה, עם אוכל מופלא של מיכל, עם תחושת חיבור ושייכות. ואני רוצה להגיד לאורה תודה מכל הלב. כמות הנתינה שלה והאהבה שלה האינסופית מורגשים כל רגע ורגע בריטריט הזה, ואני רוצה להגיד תודה שזכיתי גם לעצמי, שאפשרתי את זה לעצמי, ולאורה ולכל אחת מהבנות המופלאות שהיו איתי כאן. אז תודה רבה.